כשאני נכנס לסטודיו ועובד על יצירה מסוימת, אני נכנס ואין לי מושג מה הולך להיות שם. אני לא יודע מה אני הולך ליצור, מה הולך לצאת. אני נכנס למקום מסוים שהוא לא מוגדר בזמן, אלא זה נטו התמסרות. כשאני יוצר, אז מה שקורה זה אני פשוט, אני ממש מתמסר, שאני מצליח איכשהו, אפשר להגיד, לחזור לשורשים שלי, למקורות שלי, עד מצב שאני מרגיש שאני מגיע כמעט לשבטיות שלי. שבטיות זה משהו שבעצם גיליתי על שיטת העבודה שלי, ובמקרה הספציפי הזה באמת דווקא הדימויים הם נבנו לי בראש, הטכניקה, השיטה, לא יודע למה, והלכתי והתחלתי לעשות את זה. וכשעשיתי גם את הדימויים, היו דימויים של מסע. אני ראיתי את המסע שלי ב-84, אותו מסע מוות, וזה היה מסע כמעט על עיוור, ללכת מתוך אמונה שיש מקום שצריכים להגיע אליו, מהמקום הזה מגיעים לישראל. פעם שאלו אותי מה זה המסורת שלך, למה הם לא באים לידי ביטוי ביצירות, המסורת הקלאסית, האתיופית נקרא לזה. אבל ואז הבנתי שהמסורת זה בשיטת עבודה שלי, המסורת זה בטכניקה, המסורת שלי זה בשבטיות שלי. אבל מה זו אומנות ישראלית בסופו של דבר, שחושבים על זה? זאת אומרת, אם הישראלי הוא שחור, והעבודה שלו היא שחורה, אפריקאית, האם הוא חלק מהפסיפס הזה? המסע הזה הוא מסע קולקטיבי שלנו כישראלים, כיהודים, והקושי הוא קושי יהודי-ישראלי, והשחור מתבטל מול הקושי הקולקטיב שלנו כעם עם זהות יהודית.